נמצאים בתערוכת אי-ספרינט 2015, תערוכת הדפוס הגדולה בישראל. גתר מציגה את סל המוצרים הרחב שלה בתחום פורמט רחב, מדפסות, מכונות חיתוך, חומרי גלם, סל מוצרים ללקוח הסופי מקצה לקצה, מבית אחד, חברה אחת. לקחנו למשל בתחום התלת ממד והראינו לכולם איך אפשר חומרי גלם נגישים וזולים, להרים מוצרים תלת ממד בטכנולוגיה חדשנית, חותכים, מוצרים מיוחדים, אביזרי פרסום שונים, ציוד של אסקו, המוצר המתקדם ביותר בעולם בתעשייה הזאת. תפקיד התערוכה היא להביא לקהל הישראלי את כל הטכנולוגיה המתקדמת בעולם הדפוס לישראל. הכל מגיע לכאן. ותחת המעטפת של גתר גרופ הבאנו את שיא הטכנולוגיה, הספקים המובילים בעולם, הכל תחת בית אחד, עובד וזמין. סל המוצרים שהבאנו כאן מתאים גם לכל כיס. מוטו מציגה כאן לראשונה מדפסת A3 להדפסת מוצרי פרסום UV. באופן די מפתיע, תערוכה ישראלית קטנה, אולם אחד, אבל קהל רעב שרוצה לראות ולגעת, נוגעים, יושבים, כיף גדול. אקפה, קנון, אסקו, מוטו, כמו בכל אירוע גדול של גתר עושה, הספקים התגייסו גם השנה. Getter Agfa is just one word, it's one partner, it's a one company. If you want to be successful in a country, you must have a strong partner. You must have local sales force, local stock, local engineers in order to support the activities. So Getter has it all. And as a matter of fact, people do understand that within the Israeli market, Getter is by far the strongest in the industry. Getter is a very good partner of Esco. Getter is addressing the market, and we, Esco, we can deliver the product that the market is looking for. The future of Getter and Esco is going to be more collaboration. They will serve even more markets than they do today with our products. And that's really the future. גתר מבטיחה להוביל את השוק הזה בישראל. אם זה בחומרים, אם זה במכונות, אנחנו מחויבים לתעשייה הזאת, לכן אנחנו פה, גדולים, חזקים, וככה נמשיך.